מי שיודע, לשמוח. כתבה ריקי זקן. מי שיודע לשמוח, יכול להתקרב. מי שיודע להבין, לב. מי שיודע להקשיב, הוא יקר, הוא חביב. והוא צועד לו בקלילות, תמיד יש לו סבלנות, והוא מביט בסקרנות. מי שיודע להתבונן, מבחין לו בכם, הוא קרוב, הוא חבר, הוא לא סתם אומר. והוא פוצח ברון, ברגע נכון, מאיר כלנית ישנה, כי הגיע העונה. מי שיודע לשמוח, צוחק בכל הכוח, כי הוא המנצח.